אוקיי, אז הנה אנחנו שוב איתכם בסבב ההרצאות, סבב הרעיונות יותר נכון, עם המרצים, התותחים שיש לנו בביז אקדמי. המרצים שלנו היום הגיעו כדי לספר לכם על הקורסים שלהם וכדי שאתם תבינו איך הקורסים יכולים לעזור לכם. אז מי שרוצה לשאול יכול לשאול, מי שרוצה להגיב יכול להגיב, מי שרוצה לעשות לייקים ולבבות, זה אנחנו הכי אוהבים, אני הכי אוהבת, גם אתם אוהבים, נכון? מצוין. אז תעשו, תגיבו, ועכשיו אני רוצה להציג לכם את האורחים שיושבים על ידי, שני מרצים בחסד, יש לנו פה את סיגלית ואת עמית אשת, ואני רוצה שאתם תכירו אותם, אבל כדי שאתם תכירו אותם, בואו נשמע אתכם, בבקשה. שלום לכולם, אני עמית, נשוי לסיגלית, אנחנו גרים ברקפת בצפון, הקורס שלנו הוא על נושא ספרים באמזון, אבל המקור והמקום שממנו הגעתי, אני יועץ פיננסי וגם הספרים שכתבתי אני בנושא, ומשם התגלגלנו והקמנו את הוצאת סיפור פשוט. נעים להכיר, אני סיגלית, במקור גרפיקאית וגם אומנית פסיפס. שילוב שני המקצועות האלה הביא אותי בעצם למה שאני עושה היום. התחלתי לפרסם באמזון ספרים שלי, ואז באו אנשים אחרים ורצו גם. מפה לשם נולד העסק, שאני אוהבת אותו מאוד, ובזכות הביז אקדמי הבנו שאנחנו רוצים ללמד גם אנשים אחרים איך לעלות ולפרסם ספרים באמזון בצורה פשוטה, קלה ומעשית, כי ככה אנחנו עובדים. וזה מה שאנחנו עושים. יפה, אז אתם לקחתם את שני תחומי העניין שבכלל לא קשורים לספרים באמזון, ומפני שאתם בעצמכם כתבתם ספר ופרסמתם דרך אמזון, אתם עכשיו מלמדים אנשים אחרים איך לעשות את זה עם התוכן שלהם, זה נכון? כן. אוקיי, אבל מה קורה אם אני לא פרסמתי בכלל ספר? אז אני עכשיו, אתם מלמדים אותי גם איך לכתוב את הספר? אנחנו פחות מלמדים איך לכתוב, כי אנחנו מאמינים שספר צריך להיכתב מהלב, אנחנו יכולים לחבר לאנשים שהם עורכים ומלמדים, אבל הדעה שלנו שספר הוא כרטיס הביקור החדש. ואם אני אמרתי, אני יועץ פיננסי וכתבתי ספרים בעולם הפיננסים, וסיגלית אומנית פסיפס וכתבה מדריכי How To, איך לעשות פסיפס, זה חושף אותנו בעצם לקהילות ענקיות בעולם כולו, ואנחנו מקבלים פידבקים מאנשים מכל העולם, ומי שרוצה להיחשף לקהלים גדולים או לבנות קהילה בחו"ל זה דבר מצוין. ודבר שני, כשאני עולה על במות ואני נותן הרצאות ואני אומר יש לי ספרים, הם באמזון, חלקם תורגמו לעברית, חלקם לא, אתה מיד נתפס כאוטוריטה. וכל מי שרוצה להיות בעל עסק מצליח צריך לבדל את עצמו ולכתוב אנשים יכולים ממה שהם יודעים, אפילו בכתב יד רעוע, יש בשביל זה עורכים לשונים, הם יהפכו את זה לספר איכותי. Okay. אבל האמונה שלנו שזה פשוט כרטיס הביקור החדש. אז בואו רגע נעשה סדר. לכם יש בביז אקדמי קורס שנקרא ספרים דיגיטליים באמזון, נכון? ספרים, לא רק דיגיטליים, ספרים, לפרסם ספרים באמזון. לפרסם ספרים באמזון, זאת אומרת לא רק דיגיטליים, וטוב שחידדת את זה. הספרים האלה יכולים להיות גם מודפסים. כן, באמזון יש דבר מדהים שאין בישראל עדיין, וכנראה שלא יהיה בקרוב. זה נקרא מערכת POD, Print on Demand. מה זה אומר? אני יכול לשים קובץ של הספר שלי, כולל שדרה, כולל כריכה אחורית, כולל מה שצריך. כשמישהו מזמין אותו, אמזון מדפיסה, כורכת, שולחת. ספר אחד. ספר אחד. ואז לא צריך לעשות מלאים של 500 עותקים או 1,000 עותקים ועשרות אלפי שקלים לשים במדף. אתה בסך הכל צריך לשים קובץ מותאם לדפוס, ואמזון מטפלת בהכל. צריך לזכור שבארצות הברית כ-30% קוראים דיגיטל, אבל זה אומר שעדיין 70% קוראים פרינט. ואנחנו לא רוצים לאבד לקוחות, וככה אנחנו מגיעים לכולם, ובקורס אנחנו מלמדים גם איך מכינים קובץ דיגיטלי, גם איך מכינים קובץ מודפס. אז בואו נדבר על הקורס ותובילו אותנו צעד צעד. איך הקורס מתחיל, ואיך בסופו של דבר הוא נגמר, עם מה התלמיד שלכם יוצא בסוף הקורס. אוקיי, אז כמו שאמרנו קודם, הקורס הוא מאוד מעשי. השלב הראשון זה ללמד קצת מה זה המערכת של אמזון, איך היא נראית, מה צריך לעשות בכלל בשביל לדעת לקראת מה נכנסים, כי זה אתר ענק ועצום וספרים זה רק מחלקה פיצית.
השלב השני, אחרי שהכרנו את המערכת, זה לאסוף את כל החומרים הדרושים, מקובץ הטקסט שאותו צריך להכין בצורה מסוימת, ועד כל מיני דברים שעושים מאחורי הקלעים, של, זה נקרא מילות מפתח וקטגוריות, מטה דאטה, למי שמכיר את המושג הזה. בשלב השלישי, אנחנו עולים לאוויר, מכינים, לוקחים את כל החומרים שהכנו, כל התשתיות שבנינו, והתוצר של השלב הזה זה ספר באמזון, עם קישור שאנחנו יכולים לשלוח לכל אחד ולהתגאות ולהראות לכולם שיש לנו ספר והצלחנו. והשלב הרביעי זה בעצם השיווק והחשיפה והפלטפורמות הנוספות שיש מחוץ לאמזון, כי חשוב לנו שאנשים ידעו שיש עוד דברים. זהו, קורס מעשי, שבאמת אם מישהו עובד צעד אחרי צעד, אז הוא יכול לפרסם את הספר שלו לעולם. אז למעשה, מה שאתם באים ואומרים זה שגם אם אני לא סופרת, עצם זה שיש לי עסק, ספר זה אחד האמצעים לקדם את העסק וליצור לעצמי אוטוריטה. זה מה שאתם אומרים? כן, בהחלט. קודם כל, זה גם מייצר הכנסות פסיביות. כמה? זה יכול להיות בין דולר לאלפי דולרים בחודש, תלוי באיכות הספר וכמה משקיעים בשיווק. אבל בהחלט, זה מבדל אותך, כי ברגע שיש לך ספר, ורוב האנשים רוצים לכתוב אבל לא כותבים, כשאתה מגיע ללקוחות, ואתה אומר, אני, יש לי את הספר, מסתכלים לך לגמרי אחרת. ומאחר שזה תחומי ידע, אז אנחנו מאוד ממליצים, כי אגב, הקורס הזה גם מתאים למי שרוצה לכתוב ספרי ילדים, שזה לא קשור לעסקים, כי המון המון אנשים בגילאי ה-55-65 פתאום, שיש נכדים, רוצים לכתוב איזה סיפור לנכד, הרבה מאוד לקוחות מגיעים אלינו, הקורס מלמד גם איך כותבים ספר, איך מוצאים ספר פרוזה. הקורס בעצם הוא מתאים לכל מי שיש לו כתב יד במגירה. אנחנו מהקובץ וורד, לא משנה אם הוא בעברית או באנגלית, לא משנה אם אתה מוציא בארץ או בחול, כי למעשה אפשר להוציא בארבע דרכים, דיגיטלי, עברית, אנגלית, מודפס, עברית, אנגלית. אז הקורס הוא מדגש לאמזון, אבל בעצם הבסיס שלו הוא גם מתאים לעברית, אותו דבר. אוקיי. עכשיו, אני רוצה לכוון לבעלי עסקים שאומרים, אוקיי, בסדר, אז עכשיו אמרת לי שאני צריכה כלי נוסף בעסק, אני עכשיו אשב וכתוב ספר. יש איזו טכניקה קלה לשבת ולכתוב, כי כשאנשים חושבים על ספר, אז בהתחלה יש איזה בלאק-אוט. זה תחום שהוא לא מוכר, אז איך ניגשים אליו בכלל? אז אני חושב שרוב בעלי העסקים זה יותר מדריכי how-to, פחות ספר. נתן דוגמה, למשל, כיועץ פיננסי, אחרי שהיה לי תקופה שזה של חודשיים, שבערך 8 או 10 נשים גרושות באו אליי להתייעץ מה הם עושים ממש רגע אחרי הגירושין. אז כתבתי ספר Financial Guide for Single Mother. עכשיו, הבאתי שם בעצם את הידע המקצועי שלי, זה יותר מדריך how to, זה מתזרים, זה דרך השקעות, זה איך לדאוג לילדים, זה איך כל מיני דברים טכניים עם תרגילים או משימות פרטניות. אז אני חושב שכל בעל עסק, הוא מכיר את העסק שלו מצוין. הדבר שחשוב מאוד זה לראות מה אני רוצה שהלקוח יקבל, הקורא. איזה ערך הוא יקבל, מה אני רוצה לעזור לו, ולפי זה חייבים לעשות ראשי פרקים. לא לוותר על זה, לא להתחיל לכתוב ולהגיד, יהיה בסדר, כי כשנבין מה המסר שאנחנו רוצים, אנחנו נבין, סיגלית בספרי הפסיפס, היא פשוט עשתה יצירות, עבודות, וצילמה שלב אחרי שלב, ממש. עשתה ככה, הדביקה ככה, חתכה ככה, כדי שהאדם יוכל אחרי זה לעשות בדיוק את אותם יצירות. אז אני חושב שמאוד חשוב לדעת למה אני בכלל כותב, מה אני רוצה להעביר ללקוח שיצא לו מזה בסוף, וראשי פרקים, ואז להתחיל לכתוב בצורה חופשית, לא להתחיל להסתכל טעויות כתיב או הגה, זה כבר תפקיד של עורך מקצועי. לשפוך את הידע, כי כבעל עסק אתה יודע על מה אתה מדבר. כן. והייתי אומרת גם שכשהזכרת את הנישה, נקרא לזה כך, של האנשים שהתגרשו ורוצות לדאוג לילדים שאתה כתבת להם, אתה בעצם יכול את אותו תוכן להפנות לכל מיני נישות, וזה נכון לא רק לנישה הפיננסית, אלא גם לנישה אחרת. אוקיי, אז זאת אומרת, אפשר לקחת את הדבר הזה ולמנף אותו, לעשות, לשכפל אותו, אוקיי? זה לא שפעם אחת עושים ספר. תראה, אפשר לקחת ספר, עוד פעם תלוי במטרה של האדם, ולהפוך אותו פתאום להרצאה. מה שאני עשיתי, אני חלק מהתכנים שכתבתי, יש לי
ספר שהוא נקרא באנגלית Change Your Mindset, Think Like the Rich. זה 36 תובנות איך לשנות חשיבה על הסתכלות על כסף. לא מלמד איך לעשות כסף, רק איך לחשוב אחרת. תרגמתי אותו לעברית, עשיתי על בסיס זה הרצאה. על בסיס זה גם אני משווק עוד מוצרים אחרים שלי. זאת אומרת, זה יכול להיות פלטפורמה לעוד דברים. לאו דווקא חייבים לכתוב הרבה ספרים. האחד הזה, אתה יכול להשתמש בו כמינוף. וכל אחד לפי סוג העסק שלו. אני למשל הרבה פעמים נותן ללקוחות. בסוף, שבאים אליי לייעוץ אחר, אני נותן להם את הספר הזה, כי ספר לא זורקים. אתה נותן פלייר, אתה נותן כזה ביקור מקרטון, אנשים זורקים. ספר, יש לו איזושהי יראת כבוד. אני יודע שאני נמצא על המדף של האדם הזה, כי הוא לא יזרוק, לא נעים לו, זה ספר, יש איזושהי כבוד. כן. אז זה עוד דרך גם שיווקית וגם לתת ערך אמיתי. יפה. אז בקורס הזה אתם מדברים על אמזון, שזה בעצם השוק הבינלאומי, ויש פה גם את העניין של השפה. אתם מלמדים איך להתגבר על העניין של השפה? אנחנו, הדבר היחיד שאנחנו אומרים, הוא שאסור לזלזל בקורא, ומכיוון שאסור לזלזל בקורא, התרגום צריך להיות טיפ-טופ. זאת אומרת, לא לשבת עם גוגל טרנסלייט ולתרגם. אוי ואבוי, כן. יש אנשים שעושים את זה. אנחנו רואים ספרים כאלה, ואנחנו מאוד לא בעד הקטע הזה, אלא ללכת לאורך מקצועי. עם כל זה שאנחנו מלמדים איך לפרסם ספרים באמזון, יש דברים שאי אפשר לעשות לבד. ותרגום, ברוב המקרים, אי אפשר לעשות לבד. כי רוב בעלי עסקים, יש להם את המקצוע שלהם. תרגום זה מקצוע. אז צריך ללכת לבעל מקצוע, לתת לו תרגם את הספר כמו שצריך. פה לא חוסכים. לא. והסיבה העיקרית שלא חוסכים, זה שמי שחוסך אחר כך מקבל את זה וחוטף דרך ביקורות של קוראים שאומרים, נורא נחמד הנושא ומאוד רציתי לקרוא את הספר, אבל אני לא יכול כי האנגלית מזעזעת. וזה לא משהו שמי שרוצה לקבל ביקורת כזאת, וזה יכול לגמור את הספר. אוי ואבוי, זה גם בוקס בבטן הדבר הזה, נכון? כן, ומעבר לזה, צריך להבין שבאמזון, אחד הדברים היפים שאנחנו, למה אנחנו ככה נדלקנו לרעיון הזה? אז מגיעים למיליוני קוראים וזה, זה בכלל חוויה. אבל השליטה היא שלך, זה לא הוצאת ספרים שאומרת לך מה לעשות. זאת אומרת, הכל קבצים, אני מעלה קובץ עם כריכה. ואחרי כמה חודשים אני רואה, הספר לא זז, אני מזמין כריכה חדשה, בכמה אנטרים, הספר פתאום עם כריכה אחרת. בתכנים, באותו מדריך שאמרתי על הסינגל מאדרס, באיזשהו שלב קיבלתי ריקושטים, אבל לא נתת לנו ממש משימות, מה לעשות. כאילו, קראנו את הפרק, אבל מה אני עושה? אמרתי, צודקים. עשיתי השלמה לכל פרק, אתה עושה כמה אנטרים, אתה שם ספר מעודכן. מחיר, אתה קובע את המחיר. אמזון לא גובה כסף על להעלות את הספר, הם מתחלקים איתנו בתמלוגים. עכשיו אנחנו עושים טסטים, מתחילים ספר נגיד ב$4. הולך טוב, מעלים ל$5, $3, הכל אנחנו בשליטה של הידיים שלנו, ולכן אנחנו כל כך מאוהבים בפלטפורמה הזאת, כי אנחנו לבית שלנו מכניסים כבר, אנחנו 6 שנים באמזון, בין כמה מאות לכמה אלפי שקלים בחודש, כבר המון שנים, בלי לעשות הרבה עבודה כבר, הספרים נמצאים ומוכרים, וגם האטרקטיביות שאני יכול להגיע לאלפי קוראים, והכל בידיים שלנו, השליטה היא מלאה שלנו, אף אחד לא אומר לנו מה לעשות ומתי לעשות. זה נפלא. אז בואו תני לנו עכשיו איזה שהם 3 טיפים ככה, איך אנשים יכולים להצליח בתחום הזה של ספרים באמזון? הרי זה לא קורה בין לילה. צרינו, שום דבר לא קורה בין לילה. חבל. נכון. אז דבר ראשון, הכי חשוב לדעתי, זה כמו שסיגלית אמרה, קודם כל, לא לזלזל בקוראים. ובסוף זה אנשים כמוך, כמוני, שקונים, רוצים שהספר יהיה איכותי, שהכל יהיה איכותי, הכתב והכריכה. זאת אומרת, גם אם הם שילמו $4 או דולר... דולר, יש הרבה ספרים בדולר. זה לא משנה. להפך, ככל שהם משלמים פחות, אז אנשים יש להם יותר ציפיות ויותר דרישות. זה ככה יוצא, אנחנו רואים ש... יש מנגנון לקדם ספרים גם בימי חינם, והרבה הערות שלי להיות דווקא בימי החינם. אוקיי. זה דבר אחד. דבר שני, זה באמת לראות מה האג'נדה, מה אני רוצה להעביר. כי לפעמים אנחנו רואים ספרים, באים אלינו ספרים, ואתה רואה אוסף של מילים, המון, המון מילים, אבל אתה לא מבין מה הבן אדם בעצם באמת רצה להעביר, איזה מסר, ובייחוד אם זה בעלי עסקים, או ספרי ילדים שיש שם בדרך כלל מסרים חינוכיים. זה דבר שני שאני חושב מאוד חשוב. ומה עוד, אם רק 3 דברים, מה עוד הכי חשוב לדעתך? למכור. כריכה חשובה. כריכה היא בטוח חשובה. לעשות מוצר איכותי. מאוד מאוד חשוב.
לעשות מוצר איכותי מההתחלה ועד הסוף, שאתה תרגיש איתו טוב, שהקוראים ירגישו, וזה לא משנה אם אתה כתבת אותו או מישהו עזר לך. לא, לא, אני חושב שפה זאת נקודה, סיגלית, מה שהעלית. אנחנו רואים קיצורי דרך, אנשים אומרים, כתבתי כמה שורות, נתתי לזה נקרא גוסט רייטר, לסופר צללים, שימלא את זה במילים. הקהל מרגיש. אם אתה רוצה להצליח באמת, תביא את עצמך, תביא את הידע שלך, תביא את הסגנון שלך, תביא את הייחודיות שלך. אחרת הקהל מרגיש, וזה לא, זה לא עובד. זה לא עובד. יפה, אוקיי. אז הנה יש לכם טיפ. אתם רוצים לתת לנו איזשהו טיפ להתנהלות בחיים? אני ככה מסיימת כל ראיון היום ושואבת מהמרצים שלנו. מה, איזה עיקרון אחד שמנחה אתכם בחיים שלכם? בואו תחלקו איתנו. אני אומרת לחיות בשמחה. לחיות בשמחה? כן. יפה, חשוב. מה אתה אומר? קודם כל להיות שמח, אבל אני חושב שמאוד חשוב זה להעיז. עכשיו להעיז זה לא משנה מה, אני פשוט מכיר המון אנשים שיש להם ספר במגירה והם מפחדים לצאת איתו לאור כי מה יגידו ומה יחשבו עלינו השכנים ואנחנו לא רוצים שיראו. וזה יכול להיות מישהו שרוצה להקים עסק ומפחד, וזה יכול להיות הילדים שלנו שהם בני כבר 20 פלוס, שהם רוצים לעשות צעד והם חושבים אבל החלטה שנקבל עכשיו כאילו הרד גורל, כי הם בדור הזה שהם עכשיו יוצאים לחיים האזרחיים. אני בן 56, ואנחנו כל הזמן מתחדשים, אנחנו מעיזים, אנחנו פשוט מנסים, ואם זה לא מצליח, לא קרה כלום. זאת אומרת, כל עוד זה לא איזה החלטה הרד גורל, אני תמיד אומר, אנחנו לא בית חולים, שום דבר הוא לא כזה טרגי, אם זה לא יצליח, ואם לא לוקחים סיכולים פיננסיים מטורפים, אז פשוט לנסות, פשוט לנסות דברים חדשים, וככה אתה שומר על עצמך צעיר ושמח. נפלא, נפלא. אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה. זה היה מאוד מעשיר לדבר עם שניכם, ובאמת לא הכרתי אתכם קודם, ועכשיו ככה נוצר איזה חלון נפלא. אני בטוחה שגם אתם ככה קיבלתם איזושהי זווית מעניינת על ספרים, ועל מה הם יכולים לעשות לאנשים, לבעלי עסקים, איזה אינסנטיב, איזה תמריץ יש לכם כדי באמת לשבת ולכתוב ספר ולהעלות אותו לאמזון, וגם בסופו של דבר לקבל מזה גם אוטוריטה ותמלוגים, נכון? כן. יופי. ותודה רבה לך. בשמחה רבה, בשמחה רבה. זה אחד הקורסים שאני בטוח אלך ללמוד בתוך האתר הזה, ואני ממליצה גם לכם. אז תפגשו אותנו בחצי שעה הקרובה, כן, בחצי שעה העגולה הקרובה. אני אגיד שלום לסיגלית ולעמית, ולהתראות לכם. ביי. יופי, אז כמה זמן לוקח להוציא ספר ככה? זה כתב לי בכתיבה. אוקיי. תרגום יכול לקחת, כי הוא צלוי בערך הזה, אבל זה בין שבועיים לחודש וחצי. בעצם מתרגם מקצועי. נגיד, קח ספר של 100 עמודים, 300 עמודים, על מה מדובר? זה יותר כמו לחודש וחצי, חודשיים. אוקיי. אם מיישמים את מה שכתוב בקורס, אז זה תלוי בקצב שמיישמים. אם באים אלינו שנעשה את העבודה, זה בדרך כלל חודש, תוך חודש הספר בא.